בפרשת השבוע, משה רבנו ציווה לעם ישראל, וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה השם. זאת אומרת, כל החכמי לב שהיה בדורם במדבר, שמי שיש לו את החוכמה, שיבואו לבנות את המשכן. היו עבודה בזהב, בעצים, כל מיני סוגי עבודות. מה שאפשר לדייק פה, מה פירוש חכם לב? חוכמה זה במוח. לב מגיע הרצון, התאווה, הרצון, השאיפה. אז איך זה קשור ביחד חכם לב? חכם זה משהו אחר, זה בינה, ולב זה הרצון. יש פסוק בדניאל, יעיף חוכמה לחכמים. השם נתן חוכמה לאנשים שחכמים. אז יש פה גם לדייק. איך הם קיבלו את החוכמה הפעם הראשונה? השם כביכול מוסר את החוכמה, נותן את החוכמה לבן אדם שהוא כבר חכם. אבל איך הוא קיבל את החוכמה הפעם הראשונה? פעם הראשונה הוא גם מקבל את החוכמה מהשם. מספרים, המלך הנפוליאון כבש הרבה ארצות, היה המלך הכי חזק לפני 100 שנה בעולם. פעם קרה אחרי המלחמה, ודאי הוא ניצח את המלחמה, אחרי הניצחון, הוא אסף כל החיילים לאיזה מגרש מאוד גדול, 600 אלף חיילים היה צבא של הנפוליאון. וכולם עמדו מסודר, כמו הקוזקים, כל אחד ישר עם ה... כל אחד המטר איפה שהוא שם לו למות. מסביב היה כל מיני סוסים לבנים, גם חלק של מזה שעשו את המלחמה. ובאמצע היה בימת הכבוד, שהמלך נפוליאון כביכול צריך לעלות על הבימה, לדבר לעם, אחרי המלחמה. לפני שהמלך הגיע לבימה, היה כל מיני מוזיקה ושירים, ואחרי זה שהמלך עלה לבמה, הוא השקיט את כולם שרוצה לדבר, לדבר משהו, והיה שקט לחלוטין, והמלך התחיל לדבר. הוא דיבר לעם, נצחנו את המלחמה, ואם אחד חושב שעברנו את המטרה, הוא טועה. המטרה שלנו להמשיך עוד מלחמות. לא סיימנו את המטרה שלנו. יש עוד הרבה אנשים רעים בעולם, יש מקומות שצריכים לחסל, אבל אי אפשר להגיד שסיימנו כבר. ומה לדעת, להכניס את זה בלב, זה יעזור להמשך של הצבא, להמשך של המלחמות. עוד דבר הוא מסע, אם יש חייל אחד, לא משנה באיזה עמדה הוא עומד, באיזה פלוגה, אם הוא עובד בחייל אוויר או ביבשה, אז נפוליאון מסר, אם יש חייל שהוא רוצה והוא מרוצה מהמקום שהוא עומד, הוא לא חושב לעלות ביותר, אם הוא יבשה הוא לא חושב להיכנס במים, אם הוא חייל של מים הוא לא חושב להיות חייל אוויר, אז נפוליאון אמר הוא רוצה לפתור אותו. כי אצלי לא יכול להיות חייל, זה לא שייך, שיהיה מרוצה ושיהיה מבסוט במקום שהוא עומד. כל אחד אין עמידה, כל אחד צריך רצון לשאוף, להגיע יותר, להמשיך יותר. בן אדם שמבסוט ומרוצה מהמצבו, מקום שהוא עומד, אז הוא רק נופל. כמו שמטפסים על ההר, אם הוא מטפס, עולה עולה. אם הוא עוצר, הוא מוצר לדקה, הוא יכול רק ליפול. ואמר חפץ חיים, איזה עיקרון זה? מה? למה הרב מתכוון? לא, אחר כך. נפוליאון מסר את המסר הזה לחיילים שידעו שאיך אפשר לנצח מלחמות.
איך אפשר לכבוש את העולם עם הרצון שלכל חייל יהיה לו את השאיפה, שיהיה לו את הרצון לעלות יותר ולעלות יותר, להגיע יותר, להשיג יותר. ככה אפשר להמשיך ולחם בהמשך. מזה מבינים מה הכוח היה של נפוליאון. למה היה לו צבא הכי גדולה בעולם? מה המסר שאפשר ללמוד מזה? לא מעצמי, לא אני אמרתי את זה, זה החפץ חיים. החפץ חיים שהוא שמע את הנהום של הנפוליאון, אני אומר את זה בקיצור, הוא אסף כל תלמידים של הישיבה, לא רק הישיבה, גם הבלבטים, הוא מסר את המסר. יהודי, בחור ישיבה, דתי, מסורתי, לא משנה, אם בן אדם יהודי עומד במצב שלו ואין לו את הרצון, אין לו את הלב להמשיך ולעלות יותר, הוא בדרגה של נפילה. כל אחד צריך רצון לעלות יותר, לשמור יותר, לבוא יותר לבית כנסת, להוסיף דקה, עוד כמה דקות. ככה עולים ועולים ועולים. פרשת השבוע, מה שדיברנו, מה שהתחלנו, כל חכם לב בכם יבוא ויעשו. מה זה חכם לב? מי שיש חכם לב, זאת אומרת, מי שיש לו רצון, יש לו רצון לעלות, יבוא ויעשו. הוא ימשיך, הוא יכול לעלות, והוא ישיג יותר. מי שאין לו את הרצון, רצון זה מהלב, אבל צריך חכם לב, זאת אומרת, שיש לו רצון בלב, לקבל את החוכמה, הוא יכול לקבל חוכמה. וזה גם ההסבר שפסוק בדניאל, יעיף חוכמה לחכמים, זאת אומרת למי מקבל חוכמה? מי שיש לו רצון, מי שיש לו תאווה, שיש לו תאווה לקבל את לקבל את החוכמה, הוא רוצה, מוסר את עצמו, יש לו סייעתא דשמיא להשיג יותר ולעלות יותר. מספרים סיפור, הסיפור אני חושב שידוע. כל אחד יודע, היה בשבעה חיים בלוז'ין לפני הרבה שנים, אבל היה אחד מהתלמידים שהיו קוראים לו הנציב מבלוז'ין. הוא הוציא ספר עמק שאילתות, ספר מאוד מאוד עמוק. הנציב, היה קוראים לו נפתלי כשהוא היה ילד, ילד משתולל, ילד כמעט לא החזיק ממד כל כך בכיתה. פעם הנציב, התלמיד הנפתלי הזה, הוא שומע איך שאבא שוחח עם אשתו, עם האמא. ואבא אומר, ידוע, האבא אומר, הנפתלי שלנו לא צריך להיות בן תורה, לא צריך להיות איזה צדיק, תמיד חכם. מספיק שהוא יעבוד, הוא יהיה חיית או סנדלה, ללמוד איזה מקצוע, ודאי יהיה לו יראת שמיים, הוא יקבע עיתים לתורה, בחור טוב, כל אחד יש לו את הדרך שלו. כל אחד יש לו מה שהוא יכול. הנפתלי שמע, הוא עמד מהצד הדלת, מצד האחורית של הדלת. הוא שמע שאיך האבא שוחח עם האמא. הוא נפתח באמצע, הוא התעקש. הוא אמר, אבא, אני כן יכול להצליח בישיבה. אני כן רוצה ללמוד תורה. אני כן רוצה ללמוד בישיבה. אני גם תחפש לי ישיבה. אמר אבא, אף אחד אומר שאתה לא בסדר. כל אחד יש לו את שלו. אם אתה שתהיה בבית ותקבע עיתים לתורה, זה גם חשוב. בבית, תורה, דרך ארץ, מי אומר שכל אחד, לא כל אחד מתאים לישיבה, כל אחד מתאים למה שהוא מתאים. אמר אבא לא, אני בישיבה. מתחיל לבכות, אבא ראה את הרצון של של הילד, איך הוא בוכה מכל הלב, הוא אמר, אוקיי, נחפש לך ישיבה. אבל הוא אמר, אני צריך ולוז'ין. אז אבא אומר, אתה רוצה ישיבה, אתה לא צריך ללכת לישיבה הכי גדולה מה שיש בעולם, תלך משהו ממוצע, לא, אני צריך ולוז'ין. אבא ראה, אין ברירה, הבחור התעקש, הוא הולך. לא היה לקבל, כסף לקנות לו כרטיס רכבת, הולך ביער, מיער ליער, לעיר לעיר, עד שמגיע לבלוז'ין, הרב רואה איזה בחור עייף מכל הדרך, כמעט לא אכל כמה ימים, אמר לו קודם, תקבל ארוחת ערב,
כי שם, מחר, מסדר לי ישיבה, איזה מקום, איזה מיטה, אבל קודם, שתשוב קצת כוחות להמשיך. למחרת, קיבל את ארוחת ערב, או אכל, ישן, מחרת, אחרי ארוחת בוקר, הרב מכניס אותו לחדר, מתחיל לדבר איתו. והרב רואה שאין לו שום ידע. זאת אומרת, אפילו על הבית, על הבית יודע, לקרוא חומש, מקרא. אז הרב ראה שבכלל לא מתאים לישיבה, אבל הוא ראה שיש לו את הרצון. סדר איזה בחור בצהריים, בהפסקה, חצי שעה לקחת את הבחור בצד, ללמוד אותו קצת, יום, יומיים, קצת שיתקדם. בהתחלה היה לו קשה ללמוד קודם חומש, אחר כך משניות, והילד עם הרצון גדל, גדל, עד שבסוף הוא היה אחד מהכי מובחרים בישיבה. במשך הזמן, שהוא כבר היה רב, הוא פתח את הספר, הוא הוציא את הספר, ספר עמק שאילתות, אז הוא אסף כל בני הקהילה, הוא אמר להם, יש לי שמחה שהוצאתי את הספר, אבל לא השמחה שעשיתי את הספר, יש לי שמחה אחרת. מה הייתי עושה אם לא הייתי מוציא את הספר? והייתי מגיע לבזני שמעלה, מה היו אומרים עליי? נפתלי, נפתלי, והשמיים יודעים את הכל. אתה היית יכול להוציא את הספר, למה לא הוצאת את הספר? למה לא הפעלת כל הכישרונות שיש לך? אז ברוך השם, שעשיתי מה שאני יכול, והתאמצתי, ועשיתי מה שאני יכול לעשות, הוצאתי את הספר, לכן אני בשמחה. הגמרא מספרת, רבי יהושע, כשהיה תינוק והיה בריסה, אז אמא שלה לקח אותו לריסה ולהכניס אותו לבית כנסת. תינוק שלא מבין תורה, לא מבין שום דבר. למה? רק שיראה את המצב של הבית כנסת. יראה את המצב של אנשים שלומדים, מתדבקים לבית כנסת, ולאט לאט נכנס לתורה, שיהיה גדול, יהיה לו את הרצון ללמוד תורה. ברוך השם שמגיעים לבית כנסת ללמוד תורה, נכנסים, זה לאט לאט מדבק לבן אדם את הרצון, את הקדושה של הבית כנסת, הקדושה של המצב, זה בוודאי ישפיע יותר ויותר. יש מצווה בפרשת וילך אחרי שנת השמיטה. כל אחד יודע, בשמיטה יש מצווה בארץ פעם בשבע שנים. מצווה שמיטה שלא עובדים באדמה, אדמה הפקר, לא חושים את האדמה. ובזמן המקדש היה מצווה לסוף את האנשים בסוף שנת השביעית. אחרי שעובר השנת השמיטה, היו אוספים כל אנשים במוצא חג הסוכות לעזרה לחצר המקדש. והכהן הגדול, הוא המלך, היו משמיע לציבור דברי תורה מחומש דברים. פרשת כסצה, פרשת שופטים. היום אנחנו גם עושים ליל הושענא רבה, אז הולכים בבית כנסת וקוראים משנה תורה, זכר מה שהיה במקדש. במקדש היו אוספים את כולם. וכתוב בתורה, אקל אנשים ונשים וטף. כולם היו צריכים להגיע פעם בשבע שנים אחרי שמיטה, כל אחד יודע מה זה שמיטה, כן? היו אוספים את כולם לירושלים, והיו משמיעים לציבור את הרבה מצוות בתורה. אז צריכים להבין, אנשים צריכים לבוא, הם יודעים ללמוד. נשים צריכים לשמוע. צריכים לדעת הכשרות של הבית. שבת, החגים, וכל מצוות שה... אישה מנהלת את הבית. אבל התורה כתוב לא רק אנשים ולא רק נשים, אפילו הטף, תינוקות, גם צריכים להביא לחצר המקדש לשמוע דברי תורה. למה הם צריכים לבוא? מסביר רבי יוחנן שעצם הדבר שהילדים התינוקים מגיעים למקום שנספים הרבה אנשים ללמוד תורה, לאט לאט כשהם יגדלו, אז יהיה להם גם את הרצון להמשיך בתורה.
וזה החשיבות שמגיעים לבית כנסת, אז לאט לאט מתקרבים יותר, מתקרבים יותר. הגמרא מספרת, יש גמרא ביומה. הגמרא, יש הלכה, הלכה ביום הכיפור. פעם היה כזה מחלה שהיו קוראים אותה בולמוס. לא יודע את המחלה הזאת, מה זה היום. זה מחלה שמגיע מרעבון. בן אדם שרעב יותר מדי, עד שלא מגיעים אותו, את הנפשו, מקבל את האוכל, הוא יכול למות. היום רואים את זה במחלה סקרת למשל. בן אדם שיש לו את הסקרת, לפעמים תופס אותו, אם לא אוכל ברגע הראשון, אז זה יכול להזיק לו. אז הגמרא אומרת שאשתו של נשים שהן בהריון, ואם יש להם את הבולמוס, את החולה בולמוס, ומעריכים ריח של אוכל בכיפור, מוכרחים לתת להם אוכל. כי זה פיקוח נפש. ואם אין אוכל אפילו חזיר. אבל צריכים לעשות קודם בקשרות. אם זה לא הולך קשרות, אז אפשר לתת להם אוכל אפילו מה שלא קשה. והגמרא אומרת שאפילו שמוכרחים לנסות לתת אוכל כדי להגיע את האישה שיש לה את הבולמוס, אז קודם צריכים לדבר, להגיע אותה, להגיד לה באוזן שהיום יום כיפור, היום יום כיפור, ואסור לאכול עכשיו. ואם המוברת שומעת שהיום יום כיפור, לפעמים מגיע את עצמה, היא מתאפקה ולא צריך כבר יותר את האוכל. מספרת הגמרא בזמן שרבי יוחנן היה שתי נשים, שתיהם היו בהריון, ושתיהם הלכו לטייל בכיפור, ושתיהם הריחו את הריח, ריח של אוכל. ולפי ההלכה מותר לתת אוכל בכיפור, כי זה פיקוח נפש. אם נשים בהריון יש להם טבע לאכול בכיפור, אז זה סכנה. אבל מנסים, מדברים קודם, היום כיפור, אולי היא יגיע את עצמה. לאמא של רבי יוחנן, אמרו לו באוזן, אחד אמר לו באוזן, היום יום כיפור הגיע את עצמה. היה עוד אחד, גם אמרו לו באוזן, לאמא, היום כיפור לא צריכים לאכול, אם תיכל לנסות להתאפק. האמא של רבי יוחנן קיבלה את הכוח, ויכולה להתאפק, זאת אומרת, התאווה והתאווה של האוכל הגיע את עצמה. בסוף מי נולד מהסיפור הזה? רבי יוחנן. זה כוח של רצון. כוח רצון של האמא גדל רבי יוחנן. אין מושג מה שכוח רצון, מה שבן אדם יכול לגדול, אם יש רצון לתורה, אם יש רצון ליראת שמיים. הגמרא מספרת, תנית דף חף א' עמוד א'. היה שתי חברים בזמן של רבי יוחנן. אנחנו נובעים רבי יוחנן שנולד מרצון של האמא, מרצון של תורה. רבי יוחנן היה חבר, היה לו חבר בגילו, שהשם של החבר היה אילפה. החבר אילפה היה לו כישרונות יותר מרבי יוחנן, היה מוח יותר, זיכרון יותר, ורבי יוחנן לא היה לו את הכישרונות שהיה לאילפה. שתיהם היו הכי מובחרים בישיבה, אחד יותר מהשני, ושתיהם החליטו לצאת מהישיבה ולהתחיל לחפש, לעבוד, להתעסק במסחר. ושתיהם אמרו, יש פסוק, אפס כי לא יהיה בך אביון. בן אדם צריך להשתדל שלא יגיע לידי אביון. שלא יגיע לידי עניות. אדם צריך לעשות בפנסה, לבות, להשתדל, שיהיה לו לפחות פנסה. אז הם החליטו אפילו שיש עניין תורה, אבל יש עניין דרך ארץ. אסור להטריח אנשים,
להזדקק לציבור, לבוא לידי מתנת בשר אדם, אז הם החליטו לנסות את המסחר. אז הגמרא ממשיכה באמצע הדרך עד שהתחילו לנסות את העסקים. זה היה בבוקר, הם עצרו ליד איזה חומה, גודה, חומה ישנה, שהולכים כבר כמעט לפול. הם ישנו על החומה והם התחילו לאכול ארוחת בוקר, סנדוויץ'. המחשבה אחרי האוכל ללכת, להמשיך לעסקים. פתאום רבי יוחנן שומע קרוז, הוא שומע משהו מלאכים. שתי מלאכים אומרים, בוא להפיל את הקיר. להפיל את הקיר לאנשים שעזבו את התורה. רבי יוחנן מתפעל מהקרוז הזה, אחרי זה שומע שיש קרוז אחר, יש בת קול מהשמיים. אומרים, לעזוב אותם, להניח אותם. למה? שיש אחד משתיהם שהשעה משחקת לו. יש אחד משתיהם שיש לו מזל בחיים. אם יש לו עוד מזל בחיים, אז לעזוב אותם. רבי יוחנן שאל את הלפה, הלפה, שמעת משהו מהשמיים? שמעת בסקו? שמעת איזה חרוז? אמר, לא שמעתי שום דבר. אז אמר, בוא להיפרד, אתה תקיים את הפסוק, אפס גילוי בך אביון, צריכים להשתדל לא לבוא לידי עניות, תעסוק במסחר, לי יש פסוק אחר. כאילו יחדל אביון בקרב הארץ. אני מוכן להיות אביון בשביל התורה. לימים, אילפה התעסק במסחר, רבי יוחנן גדל וגדל, בסוף הכתיר אותו לראש הישיבה. בזמן הגמרא, שבן אדם שקיבל את התואר להיות ראש הישיבה, קיבל משכורת מאוד גדול, כי כתוב בתורה, והכהן הגדול מאחיו, צריכים להגדיל אותו מהכסף של אחים, לתת לו ברמה גבוהה, לחיות שגם יהיה לו פנסה כמו שצריך. אז רבי יוחנן היה לו תורה, עלה לישיבה, היה לו כבוד, פנסה גם היה לו. עבר תקופה, ואילפה הגיע לבקר את רבי יוחנן בישיבה. הוא הגיע לבקר את הישיבה, לא ידע שרבי יוחנן שם. אז הוא ראה רבי, אם אתה היית נשאר בלימודים, היו שמים אותך לראש הישיבה. כי הכישרונות שלך היה יותר מרבי יוחנן. אז אמר אילפה, תדעו לכם, לא שכחתי אף דבר מהתורה. גמרא, משניות, ברייתות. ברייתות לא כל אחד יודע. והוא עלה לספינה, מקום למעלה איפה שיושב מי שמנהיג את הספינה. הוא תלה את עצמו על עמוד. הוא אמר, תשאלו אותי שאלה מכל השס. אם אני לא יודע, אני מוכן להפיל את עצמי תוך הים. והכל הוא ידע. בכל זאת, הוא לא זכה להיות ראש השיבה. לא היה לו את המסורת נפש. לא היה לו את הרצון שהיה לרבי יוחנן. ושאלתי פעם, רבי יוחנן, מה הוא שמע? הוא שמע מהשמיים לעזוב את שתיהם, כי יש אחד שהשעה משחקת לו. יש אחד שיש לו מזל עוד בחיים. מאיפה הוא יודע מה זה מזל בחיים? מי אומר שהמזל בחיים שיגדל בתורה? אולי מזל שיהיה נשיא הקהילה, אולי יתאשר, אבל רבי יוחנן היה לו רצון, היה לו רצון של תורה. אם הוא שמע איזה קרוז מן השמיים, שעה משחקת לו, זה היה הרצון שלו. רצון שלו היה לגדל בתורה. אז הוא זכה, והוא גדל יותר מהחברו, יותר מאילפה. אילפה היה פי יותר כישרונות מרבי יוחנן, אבל רבי יוחנן היה לו את הרצון. מספרים, כוח של רצון, מספרים, לפני 80 שנה, זה יכול להיות, היה אדמו"ר אמצעי מבלץ, היו קוראים לו רבי יהושע, הוא היה תקופה שהיה גר בווינה, איפה שהיום בגרוס ישיב גסה, איפה ששיבשיל, קהל חסידים, שם היה בית כנסת לפני השואה,
שהיו קוראים לו שיף גאסה, בכנסת שיפשי, בכנסת ששיף, קהילה חסידי. ופעם שבת בבוקר, הרב ישב בבית כנסת, הוא למד תורה, 5-6 בבוקר, פתאום הוא שומע כל תורה מהמלון. לידו יש מלון, קוראים את זה מלון של הוטל, מלון של פוסט הוטל. הוא רואה בחלון כל תורה מחייל. חייל שלבוש במדים, חייל אוסטרי. אז הרב סגר את הגמרא, רוצה לדבר איתו. בן אדם, חייל, עומד בבוקר, 5-6, הולך ללמוד תורה, מה קרה איתו? הוא דופק לו בדלת, שלום, שואל אותו, איך הגעת לפה? הוא אמר, אני חייל. עשיתי משהו, סידרתי עם הקצין שלי, שאני עובד כל השבוע קצת יותר, מתאמץ יותר, כדי לקבל את השבת. שבת נותן לי חופשה. שבת שיש לי חופש, אני רוצה כל היום לתורה. אחרי שיצא אדמו מהחדר, הוא אמר, עכשיו אני מבין למה לא מגיע משיח. כוח של תורה שמסירת נפש, כוח שבן אדם שלומד תורה, אפילו שקשה, אפילו שהוא חייל, יותר שווה לקודש ברוך הוא יותר מקורבנות של תמידים, מה שהקריבו בזמן בית המקדש. כוח של תורה של היום, שהדור כל כך חלש, יותר שווה מקורבנות. בפרט רבותיי, כוח של תורה בשבת. אני חושב שמביאים את זה מהבית יוסף, שבן אדם שלומד דקה אחת בשבת, זה שכר של פי 1,000 דקות ללמוד. תורה של שבת, אבי יותר חזקה. מספרים מהגאון מווילנה, אם גוי היה יודע איזה תענוג ללמוד תורה בשבת, הוא היה מתגייר. רק מזה לבד. מובא בגמרא מגילה, שאם בית כנסת, אפשר למכור בית כנסת, כדאי לבנות בית מדרש. בית מדרש מקום שתורה יותר מבית כנסת. וכדאי לעלות, לא צריך מהרגע הראשון לעלות, מי יודע כל כך מעלות, עוד כמה דקות, להקדיש כמה דקות לשבת, להקדיש כמה דקות לתורה, לבוא קצת יותר לבית כנסת, כל דקה ודקה שאדם מקדיש את עצמו לבית כנסת, אין לכם מושג כמה זה חשוב בשמיים. כתוב בגמרא, אחד מהמוראים שזכה ארכת ימים, למה הוא זכה? הוא היה הראשון לבית כנסת כל יום. לא כל אחד יש בית ספר, לפחות בשבת, לבוא קצת יותר, ללמוד קצת, כל דקה ודקה. שבאדם מוסר את עצמו לתורה, לבית כנסת, בוודאי עם הרצון יצליח, ושתזכו לכולכם, בני תורה, יהודים, חרדים, אוהבים לעשות את המצוות השם, ויהיה בית תענוג ונחת פה בשמיים עמכם וההורים, ושכולם יזכו לחיים אריכים ושלום. כן. אני עליתי מקודם, אפשר לשנה ערבית.